אם נסתכל על הדיון בראשונים שמתחיל לדבר בכלל על עניין של ברכת התפילין, זה גמרא במסכת מנחות שדווקא מדבר את מה קורה עם בן אדם הוא הפסיק בדיבור בין תפילין של יד לתפילין של ראש. לא מדברים ספציפית, אני אקרא לכם את הגמרא. אמר רב חיסדא, הוא לא מתחיל, הגמרא לא אומרת מברך ככה הייתה, אלא ככה היא אומרת. אמר רב חיסדא, סך בין תפילה לתפילה חוזר ומברך. זה הדיון. סך אין, לא סך לא. ואז שלח רבי חייא ברי דרבונא משבט רבי יוחנן, התפילה שלי יד אומר, אשר קידשנו אותה וציוונו להניח תפילין. והתפילין של ראש אומר, ברוך אשר קידשנו אותה וציוונו על מצוות תפילין. זה השאלה. אביי ורמא דאמרי תוויא, הם אומרים, לא סך מברך ברכה אחת, וסך מברך שתי ברכות. לכן הם אומרים. ואז התנא אומר, סך בין תפילה לתפילה, עבירה היא בידו. וחוזר עליה מאורחי המלחמה. בואו נסביר. מהפירוש של רש"י לגמרא הזאת עולה שאם אדם הוא בכלל לא הפסיק, הוא לא דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, הוא מברך רק ברכה אחת. איזה ברכה? להניח תפילין. אמנם יש לנו פה שתי מצוות, יש לנו תפילין של יד ותפילין של ראש, אבל יש לנו ברכה אחת על שתי המצוות, ורק אם הוא הפסיק בדיבור אז הוא מברך את הברכה השנייה על מצוות תפילין, שיוצא בעצם שלכתחילה האדם צריך לברך רק ברכה אחת. ככה יוצא מפירושי של רש"י, וככה פסקו הלכה למעשה גם הריף וגם הרמב״ם. כותב הרמב״ם, תפילה של ראש לא מעכבת של יד, ושל יד לא מעכבת של ראש, מפני שהם שתי מצוות, זו לעצמה וזו לעצמה. זאת אומרת, אם בשואה האיומה היה מצב שהיה להם רק תפילין אחד, לאחר מכן השיגו גם תפילין של ראש, הרמב״ם כותב לא מעכב. כשיש לך את התפילין של יד, תברך על יד, וכשיש לך את התפילין של ראש, תברך על ראש. של יד להניח תפילין, ושל ראש על מצוות תפילין. אבל כותב הרמב״ם, במה דברים אמורים? שהניח אחת מהן, אבל אם הניח שתיהן, מברך ברכה אחת. איזה ברכה? להניח תפילין, וקושר של יד, ואחר כך מניח של ראש. אמנם התוספות, הוא פירש על פי רבנו תם, שברכת על מצוות היא מתייחסת באופן מיוחד לתפילין של ראש, ולכן יש לברך אותה תמיד. הוא כותב שזוהי ברכתו. הוא אומר, לא, זה לא רק אם דיבר, זה הברכה של תפילין של ראש. להניח תפילין של יד ועל מצוות תפילין לתפילין של ראש. לפי רבנו תם יוצא שהדיון האם מברך ברכה אחת או שתיים, זה מתייחס רק לתפילין של ראש. לדבריו, ברכת להניח, אם כשמתייחסת גם לתפילין של ראש, היא לא פותרת אף פעם את ברכת על מצוות, ולכן צריך לברך אותה תמיד. מה נפקא מינה של רבנו תם? רבנו תם בעצם אומר, תשמע, על תפילין של יד אתה תמיד מברך להניח. כל המחלוקת פה בגמרא זה על תפילין של ראש, וגם על תפילין של ראש אתה מברך על מצוות תפילין. אבל אם אתה דיברת, אז אתה צריך לברך שתי ברכות, שהם יוצאים שלוש ברכות. למה? כי על יד בירכת להניח, ועכשיו על ראש אתה צריך לברך על מצוות תפילין, ואם דיברת, אז אתה צריך לברך גם להניח תפילין וגם על מצוות תפילין, זאת אומרת שלוש ברכות. זה שיטת רבנו תם. הבית יוסף, הוא מביא מצד אחד את דברי הזוהר, שהוא נקע דווקא את דברי הריף, דברי רש"י והרמב״ם, שלכתחילה צריך לברך ברכה אחת, אבל מצד שני, הוא הביא את מנהגי האשכנזים, לברך שתי ברכות. נו, אז מה עושים? אז הוא הביא דעה מכריעה של המערי בן חביב, שהוא כותב שאומנם הוא ברך שתי ברכות, כמנהג האשכנז, הוא ברך שתי ברכות, אבל הוא הוסיף, אחרי שברך את הברכה השנייה על מצוות תפילין של הראש, הוא הוסיף, כדי לחשוש לאולי לא, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כדי לצאת מספק ברכה לבטלה. והמחלוקת הזאת של הראשונים, זה בדיוק הפסיקת הלכה של השולחן ערוך. השולחן ערוך כותב, ויניח של יד תחילה, ויברך להניח תפילין, ואחר כך יניח של ראש ולא יברך, כי אם ברכה אחת לשתיים. זה השולחן ערוך, ככה נוהגים הספרדים. בא הרמה בהגאות ואומר, ויש שאומרים לברך על של ראש על מצוות תפילין, אפילו לא הפסיק בינתיים, לא קשור להפסקה, על ראש מברכים ברכה. וכן פשט המנהג מבני האשכנז שמברכים שתי ברכות. ואז הוא ממשיך ואומר, וטוב לומר תמיד אחר הברכה השנייה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ככה פוסק הרמ"א. אז אם כן, יוצא שהשולחן ערוך פסק כמו רש"י וכמו הרמב״ם והראשונים הנוספים, שלכתחילה אנחנו מברכים רק ברכה אחת, להניח תפילין, להניח תפילין רק אם עשיתי הפסקה
בין תפילין של יד לתפילין של ראש, ודיברתי דבר לא מענייני המצווה, אהלן מה שלומך, ככה באמצע, אז אני צריך לברך ברכה נוספת. ואילו הרמה הוא פוסק את דעת רבנו תם, שצריך לברך על מצווה תפילין לכתחילה, על תפילין של ראש. אבל אמנם, אבל הוא אומר בתוך כדי דיבור, אחרי שברך, אומר ברוך שם כבוד ברכותו לעולם ועד. זה הלכה למעשה. לא, הספרדים, לא, הוא חושש. הוא חושש. אפשר לברך הברכה שהיא ספק. אז הוא חושש, הוא אומר, כן, תברכו, זה המנהג שלנו, אבל בכל מקרה, כדי לסגור, תגיד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אבל שימו לב לדבר עוד יותר. אמרנו שהיו חוזרים עורכי המלחמה. מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. מי זה האיש הירא ורך הלבב? רש"י שם כותב, הירא מהעבירות שבידו. איזה עבירות שבידו? הירושלמי כותב גם, שסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. תראו כמה זה חמור. אפשר פעם אני שמעתי, למה זה כל כך חמור? תפילין של יד זה כנגד הלב. תפילין של ראש זה כנגד המוח. כשאתה עושה הפסקה, אתה מפסיק את החמצן בין הדם לבין המוח. לא טוב. זה הפסקה שהיא לא טובה. אז היינו חושבים שלדבר מצווה, לענות קדיש, וזה מותר. כותב השולחן ערוך. אם סך לצורך תפילין, אינו חוזר ומברך. אם שמע קדיש או קדושה בין תפילין של יד לתפילה של ראש, לא יפסיק לענות עמהם, אלא שותק ושומע ומחווה למה שאומרים. אפילו לקדיש ולקדושה אסור לענות בין תפילין של יד לתפילין של ראש. ואם הוא ענה, אז המשנה ברורה כותב, יחזור ויברך. משנה ברורה ככה כותב, יחזור ויברך. אנחנו הספרדים לא נוהגים. ספק ברכות להקל, זה עניינים של מצווה. אז לא טוב אתה עושה. שאתה עושה הפסקה על עניין קדיש או קדושה בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אבל אם עשית את ההפסקה הזאת, אתה מניח תפילין של ראש ואתה לא מברך. המשנה ברורה כותב, כן לברך. הבן איש חי כותב עוד משהו מפתיע. הוא כותב, בן אדם עכשיו הניח תפילין של יד, והוא בא לקחת תפילין של ראש, והוא התחיל להגיד ברוך אתה השם. עכשיו הוא ספרדי, הוא לא צריך לברך. אומר הבן איש חי, אל תגיד למדני חוקיך. תגיד על מצוות תפילין. למה? הבן איש חי כותב, אם אתה תגיד ברוך אתה השם למדני חוקיך, עשית הפסקה, ואז ממילא אתה תצטרך לברך פעם נוספת. אז למה תעשה ככה? תסיים את הברכה ויבוא שלום על עמו. תסיים את הברכה ויבוא שלום על עמו. והדבר האחרון בעניין הזה, כותב השולחן ערוך, כשאנחנו מניחים תפילין, אנחנו צריכים לכוון בהנחתנו שציווה הקדוש ברוך הוא להניח ארבע פרשיות אלו, שיש בהם ייחוד שמו ויציאת מצרים על הזרוע כנגד הלב, ועל הראש כנגד המוח, כדי שנזכור ניסים ונפלאות שעשה עמנו, שהם מורים על ייחודו, באשר לו הכוח והממשלה בעליונים ובתחתונים, וצריך לכוון את הכוונה הזאת. וכותב המשנה ברורה, שעל פי פרי מגדים, שאם בדיעבד יצא שהוא לא כיוון את הכוונה הזאת, זה הכוונה שצריך לכוון, אלא הוא כיוון בפשט, לשם מצוות תפילין. הוא יצא ידי חובה, אבל שימו לב, בדיעבד. ככה כותב המשנה ברורה. לכן לכתחילה הלכה למעשה, וזה גם מה שמופיע בסידורים. לכן כל מי שקורא לשם ייחוד, זה טוב שהוא קורא את הלשם ייחוד. למה? כי בתוך הלשם ייחוד מופיע את הכוונה הזאת של השולחן ערוך. והכוונה הזאת זה לכתחילה. אם לא כיוונת והנחת, מסתם הנחת לשם מצוות תפילין, יצאת ידי חובה, אבל רק בדיעבד. רבי חנניה.